אבל לפני כן, בית ספר שאין בו צלצול בסוף ההפסקה, והתלמיד בוחר אם להיכנס לכיתה או לא, הוא גם בוחר את הענישה שמתאימה לו. כל זה קורה בבתי הספר הדמוקרטיים. יוני אנזל הוא מנהל בית הספר הדמוקרטי בשוהם. שלום לך. בוקר טוב, צהריים טובים. אנחנו פה כדי לבדוק אם המודל הזה באמת עובד. ושאלת אותי אם הוא עובד עכשיו. עוד לא. אני רוצה שתסביר לאלה שלא מכירים את המודל, מהו. אוקיי. אז בעצם המודל של החינוך הדמוקרטי, שככה הוא התחיל איפשהו בתקופתו של יאנוש קורצ'אק, המחנך האגדי, בעצם מתחיל מתוך התפיסה שאמור להיות שוויון זכויות בין ילד לבין מבוגר. וקולו של הילד צריך להיחשב כמו קולו של המבוגר. מתוך זה התחיל. עיקרון נוסף מאוד חשוב זה עיקרון החופש, שיש לנו חופש לבחור בחיים שלנו. כמובן שהרעיון של האהבה הוא רעיון מאוד מאוד חשוב. ובתוך זה נבנתה איזושהי שיטה שמנסה לשמור על הדברים האלה. גם על שוויון הזכויות, כן. גם על חופש וגם על אהבה. שיטה שיש שאומרים שהיא בעייתית משהו, כי אם אני למשל לוקחת דוגמה מחיי המשפחה, הרי אם היה שוויון זכויות לילד הרך במשפחה, ולא היו שמים לו גבולות מאוד מאוד ברורים, התוצאות היו הרות אסון. דיברנו קודם על עבריינות נוער, שאני בטוחה, לא שאלתי את עורכת הדין סוויד על העניין הזה, אבל אני בטוחה שחלק ממנה היא תוצאה של חוסר גבולות, של ניסיון לתת לילד לבחור מה שהוא רוצה וכמה שהוא רוצה, וזה מה שאתה עושה בעצם. אז זהו, אז באמת ככה, כששומעים חינוך דמוקרטי, ישר ככה המחשבות רצות, ואנחנו רואים איזו התפרעות, וילדים רצים מכל מקום, לא יודעים מה קורה, כי כל אחד חושב בתור הורה, איך זה היה משפיע על המשפחה האישית שלו. אבל זה לא המצב. אנחנו אומרים חופש בחירה, ואנחנו אומרים שוויון זכויות, אבל כן, יש פה מבוגר שבסוף מנהל את התהליכים האלה, ושומר על הילדים האלה. למשל, כשילד בוחר מערכת בתחילת שנה, בתהליך שעורך משהו כמו חודש של טעימות, כן. הילד נכנס לשיעור, תואם אותו, נכנס לעוד שיעור, תואם אותו, זה לא תהליך שמסתיים בסוף באיזה מין בחירה ארעית ואקראית. יש לכל ילד, יש חונך אישי, שצמוד אליו בתוך התהליך הזה, הוא מנחה אותו על פי תחומי העניין שלו, על פי תחומי החוזק שלו, על פי החולשות שלו, על פי היכרות משנה קודמת איתו, על ידי שיחות עם ההורים, יש ישיבת צוות שמתבצעת עם הורה, חונך, מורה מקצועי וילד, ובוחרים ביחד את התהליך הזה. התהליך הוא תהליך שכל הזמן יש מבוגר שמלווה את התהליכים האלה. כן, אבל הילד יכול היה למשל לבחור שבימים ראשון ושני הוא לא בא לבית הספר בכלל, ואז הוא את כל השעות שלו מרכז בשאר הימים? לא, אז נוכחות היא קבועה בבית ספר. כל יום מתחיל במפגש בוקר, שהוא מפגש חברתי, שאמור לייצר איזושהי העצמה ואיזושהי שייכות ואיזשהו ביטחון עצמי. מפגש הבוקר הוא חובה. כל יום נסגר במפגש סוף יום, של משהו כמו 40 דקות, שגם בו סוגרים את היום, מבררים מחיה, מה למדנו, מה קיבלנו מהיום הזה, וגם הוא חובה. בתוך אותו מרחב של בין הבוקר לבין סוף היום, הילד יכול לבחור אם הוא לומד רפלקסולוגיה פעם אחת, או לומד מדעים. והוא יכול לבחור לא ללמוד מתמטיקה בכלל? אז יש כאן משהו מאוד מעניין שנוצר, מכיוון שבסוף גם הילד והוריו של הילד ובית הספר חי בישראל, בעולם המערבי. ומה לעשות שהשתרשה תפיסה מאוד ברורה שיש מקצועות שהם מאוד חשובים. ויוצא ככה שבאמת נדירים הילדים שלא בחרו את מקצועות הליבה של אנגלית, חשבון ועברית. אבל יצא ככה שאיפשהו בתודעה של הילד הוא יודע שהוא יכול לבחור בזה. ומרגע שהוא בחר בזה, משהו במאבק הופך להיות אחרת. ואז הוא יכול לבחור גם אם להיכנס לשיעור כן או לא? אז גם פה, מרגע שהוא בחר ביחד עם החונך שלו את המערכת שעות שלו, ויש מערכת שעות שאחרי החודש הראשון התקבעה במערכת, יש לו חוזה מול כל שיעור. יכול להיות רכז של שיעור או מנחה של שיעור, שיגיד שמבחינת אותו מנהל שיעור, פעם ב8 שיעורים הילד יכול לבחור על שיעור אחד שהוא יכול להיות בחוץ. יכול להיות, כמו נאמר המורה שלנו לעברית, שתגיד שכל שיעור הוא שיעור חובה. וברגע שהילד בחר ללמוד עברית, הוא מחויב להיות בשיעור. זאת אומרת, זה לא איזה כאוס שמתנהל פה. אבל יש כן מקומות שהילד יכול לבחור. והמקומות המשמעותיים האלה הופכים את הילד ממישהו שמוכרח ללמוד למישהו שרוצה ללמוד. שבוחר ללמוד. שבוחר ללמוד.
ואז יוצא מצב הפוך, שאני יושב מול חבר'ה בכיתה ה'-ו', בשיחת פתיחת שנה, והטענות כלפיי, כמוביל המסגרת, שהם רוצים עוד שעות. להפך, שאת ההפסקה אני אקצר ואוסיף עוד שעה, ושמפגש אולי סוף יום יהפוך להיות לשיעור ליבה, ושאני אביא להם עוד שיעור במדעים, ושהם רוצים אולי לסיים לא בשעה 2, אלא בשעה 2:30. זאת אומרת, מתחיל להיות כאן תהליך הפוך, כן. שבעצם אני צריך ללמוד לספק להם את הצרכים ואת הסקרנות שנבנית במהלך השנים. זה סוג של בית ספר פרטי, לא? תראי, נכון להיום אנחנו במגעים של כבר כמה שנים עם משרד החינוך כדי לקבל הכרה, כמו שהרבה מאוד בתי ספר דמוקרטיים היו בתוך תהליכים כאלה. כן, אבל זה עוד לא שם. אז אני מקווה מאוד שהשנה זה כבר יקרה. ילדים שרוצים ללמוד בבית ספר דמוקרטי, כמה הם צריכים לשלם לחודש? לצערי היום, עד שנקבל את ההכרה, זה יוצא סכום של בקירוב של 1,000 שקל לחודש. כ-1,000 שקל לחודש, ואני יודעת שבית הספר שלך באופן אישי בשוהם, הוא מגיע כרגע עד כיתה ז'. אנחנו אבל נצמח השנה לעבר חטיבת הביניים. וילדים שמסיימים בית הספר דמוקרטי יכולים להשתלב בתיכון רגיל של מערכת החינוך? ממה שאנחנו ראינו, ההשתלבות היא מצוינת. זאת אומרת, דווקא ילדים מגיעים, מכיוון שאנחנו משקיעים כל כך הרבה במיומנויות של הילד, ביכולת הוורבלית שלו, ביכולת תקשורת שלו, ביכולת שלו לפתור בעיות, ביכולת שלו לבחור. כן. מתפתח אצלו איזשהו חוסן פנימי מאוד חשוב. יש דוח שיצא עכשיו, שהזמין הסקרטרי אוף סטייט בממשלת בריטניה, שבדיוק שם את זה על האג'נדה החינוכית. שהוא אומר שבעצם במאה ה-21, הידע כידע קיים, כן. אבל צריך להשקיע עוד ועוד ועוד בטיפוח המיומנויות של הילד. מיומנויות רכישת הידע הזה. גם רכישת הידע וגם... בבתי ספר דמוקרטיים שמגיעים עד כיתה י"ב, עושים בגרויות רגילות של משרד החינוך? בוודאי, בוודאי, בוודאי. יחידות הילד גם בוחר, יש כל מיני מגמות, כמו כל תיכון רגיל. זאת אומרת, אין שום הבדל. בסופו של דבר, התהליך הוא כזה שהילד גם מייצר לעצמו עולם חברתי מאוד עשיר, כן. אנחנו בטח נדבר על זה עוד רגע, אבל הוא גם בוחר לעצמו את מקצועות האלימות שלו, וניגש לבגרויות כמו כל תלמיד אחר. אנחנו דווקא לא נדבר על זה עוד רגע, כי נגמר לנו הזמן, רק תגיד לי איפה יש בתי ספר דמוקרטיים בארץ. נגמר לנו הזמן. יש בארץ בתי ספר דמוקרטיים מערד עד כנף באזור הצפון, בכפר סבא, בתל אביב, במודיעין, בשוהם כמובן. כן. יש לכם הסעות? יש הסעות, כן, יש הסעות. טוב, נתת לנו את כל הפרטים, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. בתי ספר דמוקרטיים. תודה רבה.